טוב חברים, אנחנו היום עם שני ערביסטים, עם אלי דקל, איש האמן לשעבר, ועם קסניה סבטלובה. שלום. ברוכים הבאים. ברוך הנמצא, ברוך המראיין. בואו נתחיל אולי ממבט כללי על מה שמתרחש היום במצרים. כן. אלי, אולי נתחיל ממך. למרות שגברת בהתחלה, אבל אני מוכן. הניסיון כן, לפני... כן, כן. הגיל. אני חושב שאם מסתכלים על מצרים כיום, צריכים לקחת טיפה אחורה ולראות את זה מסוף ימיו של מובארק. אני מחלק את זה לשלוש תקופות. א', סוף ימיו של מובארק, ומה שלדעתי הביא את הסוף שלו, זה שמובארק בסוף ימיו לא הרבה לעסוק במצרים. הוא היה איש זקן, הרבה לטפל במחלות שלו, רוב הזמן היה בשארם, והממלכה התנהלה עם כל מיני עזרים, שליחים וכל מיני כאלה, באינרציה. והעם הרגיש, כך אני חושב, שאין איזה יד שדואגת ממש באמת למה שקורה במצרים. אז זה סוף ימיו של מובארק. אחר כך היה שנות הטלטלה, שהשישון הזדעזע, זה עליו, ההוא על הטנטאווי, עליו, ההוא ירד. בסוף הגיע מורסי בבחירות, הכל כשר וזה. אבל גם הוא לא האריך ימים, ושר הביטחון שלו מרד בו, עשה הפיכה ועלה סיסי. אז התקופה השנייה זה שנות הטלטלה, והתקופה, שנות הטלטלה וראשית ימיו של סיסי, וכמובן כל שליט בשנה, שנתיים הראשונות, דבר ראשון הוא מסדר את הכיסא. דואג לסדר את זה, להעביר את האור ולמקם את עצמו, וגם להזיז את כל אלה שהיו בשלטון הקודם. ואז אנחנו מגיעים לשנים עד בערך 2020, קשה לחתוך את התקופה, שבהם סיסי יצא עם המון תוכניות, והוא אדם מאוד נמרץ, אדם מאוד פעלתן, ובאמת אחד שיודע לבצע. הוא יצא עם המון המון תוכניות, ופתח את העיניים למצרים לפחות איזו תקווה. הנה הגיע מנהיג שחושב על העם, דואג לעם, עושה כבישים, עושה את הלסואץ חדשה, עושה פה, עושה שם, ומפעלים. בירה חדשה. בירה חדשה, והכל הכל חדש, והכל, יש אור חדש בעיניים. ועכשיו אנחנו נמצאים לדעתי בתקופה שהגיע הזמן לראות מה קרה עם החלומות. אני קורא לזה תקופת ההתפכחות מחלומות. הוא הבטיח כל מיני פינוקים לעם, עבר מספיק זמן בכדי לטעות על קנקנו, ועכשיו הוא נמצא, לדעתי, בנקודת מבחן, מה הלאה. לדעתי, כפי שאני אגיד בהמשך, הוא חש בזה, והוא יודע שהוא צריך להתחיל לפרוע את הצ'קים, והמצב שלו בבנק לא טוב. זו דעתי. כלומר, הוא פיזר המון הבטחות, הלך לרוחב עם הרבה מיזמים, וחלק ניכר כשל, לא תמיד בגלל שהוא אשם. יש סיבות אובייקטיביות כמו קורונה, שדאגה לכמה פרויקטים שלו שלא יצליחו, אבל סך הכל העסק לא זז, העגלה תקועה. וזה המצב שאנחנו נמצאים כאן, זאת לדעתי. אנחנו על סף תקופה חודשה, ואחר כך אני אנמק את זה. אוקיי, קסניה, את עוסקת הרבה בדוקטורט שלך, את עוסקת גם בסיקור של ישראל בתקשורת בתקופת מובארק. מה את רואה היום, אם את משווה לתקופת מובארק? מה קורה? אז אני חושבת שאנחנו נמצאים מבחינה הזאת בעידן חדש, אני לא יודעת אם נפלא, אבל בהחלט שונה מאוד מכל מה שאנחנו חווינו עד היום. אני בעצם מתחילה את המחקר שלי עוד משנת 1980, עוד לפני, אבל בשלהי עידן של סאדאת ותחילת עידן מובארק. ואני יכולה להגיד שגם בשנותיו האחרונות של סאדאת, הסיקור של ישראל בתקשורת המצרית, לא היה נייטרלי או אפילו במקומות מסוימים חיובי כמו שהוא היום. אנחנו באמת רואים שינוי מאוד משמעותי. עכשיו, עד לפני כמה שנים אני הייתי מאוד סקפטית, כי יש לי חברים שהם מצרים והם חשים אולי בדברים יותר דקים מאשר אנחנו חשים. אומרים, שימי לב, הדברים משתנים. כי הם משתנים בכל המזרח התיכון, שימו לב, כן, זה לא רק מצרים, זה גם סעודיה וגם אמירויות, זה טרנד
שלם, שכרגע בעצם הוא זה ששולט בכיפה, ולא שנאת ישראל, כן? זה יחס יותר אוהד, יותר מבין, ולראשונה אני חושבת, התקשורת המצרית עוברת לאיזשהו מוד של, אוקיי, כאילו, כן, גם מסקרים את ההתפתחויות החיוביות של ישראל, כל מיני פיתוחים טכנולוגיים, התמודדות מוצלחת עם קורונה, זה דברים שלא היו מעולם, ב-40 שנים כבר יותר, של שנות השלום, זה לא היה ולו פעם אחת, בוודאי במהלך עידן של מובארק, היו לנו כל מיני פיקים שליליים מאוד, בשנאה וביטויים של סלידה ואיבה, שהשלטון, כמי שבעצם שלט בתקשורת מאז ומעולם, עודד אותם, וגם עכשיו השלטון שולט בתקשורת, יש לפעמים מצבים שבהם בכמה עיתונים הם יוצאים עם אותם כותרות ממש, אז מכך אפשר להבין שהמשטר מאוד מעוניין כרגע בככה הורדה של מפלס האיבה והשנאה כלפי ישראל. מטעמים שלו, כן, של טעמים שהם ברורים. ונסכמי אברהם, איך הם נזכרו בתקשורת המצרית? בזהירות. זאת מילת המפתח לדעתי, כן? הם נזכרו בזהירות, כיוון שלא היה ברור אז באותו רגע לאן הדברים האלה מתפתחים. המצרים כל הזמן דאגו להזכיר שהם היו אלה שבעצם פתחו, כן, הראשונים את הדלת הזאת לנורמליזציה עם ישראל, שהם היו הווטרנים, הם הדגישו את החשיבות של הנושא הפלסטיני, שזה מה שמבדל אותם לדעתם מהאמירתים הסעודים, אבל כאלה, ככאלה שהם חייבים וחייבים, גם אם דיברת על כסף בבנק אלה, כן. אז כסף בבנק אין להם, אבל יש להם הרבה הבטחות מימון מהסעודים והאמירתים. אז ללכת נגד האמירתים ולבקר את ההסכמים האלה, הם לא, כמובן לא בחרו בנתיב הזה. לתמוך בהם בהתלהבות, ככאלה שפתאום חשו שהם איבדו את הבכורה למדינות אחרות, מדינות שמבחינתם הן מדינות יותר קטנות, עם פחות היסטוריה, אולי פחות חשובות מהם, גם כאן יש בעיה. בגלל זה זה היה ממש ככה ללכת על בין הטיפות, ואני חושבת שעכשיו כעבור שנה מצרים מרגישה שאין לה ברירה, אלא להצטרף באיזשהו אופן, להשתלב בדינמיקה הזאת של הסכמי אברהם, ואנחנו רואים באמת יותר פרויקטים בתחום האנרגיה, לראשונה, לפחות אני לא יודעת איך, מה יהיה המשך של זה, אני מאוד סקפטית, כפי שככה משקיפה על היחסים שלנו כבר 20 שנים, אבל לראשונה המצרים הביאו עניין בפיתוח של יחסים כלכליים בין שתי המדינות שלנו. זה עדיין work in process, צריך לראות איך זה מתגשם, אני כרגע לא רואה יוזמות ממשיות שנמצאות על השולחן, אבל אני רואה שיש למעלה למעלה, ששם מתקבלות ההחלטות, יותר נכונות לקדם גם שותפות בתחומים של הגז, מים וכל הדברים שהמצרים בעצם זקוקים להם ואין להם מאיפה לקחת אותם עוד. טוב, אתה עוסק הרבה מאוד במודיעין, אפשר להגיד, במודיעין אסטרטגי, שבאחד אתה מתמקד במה שקורה בקרקע. תשתיות, מה אתה רואה בקרקע? התשתיות שנעשים במצרים, הן עושות רושם, זה דימוי של יגיל אנקין, לא שלי, דוקטור יגיל אנקין, שסיסי מתנהגת כמו ילד שבא עם אבא שלו, ואבא שלו אומר, בוא, היה לך יום הולדת, בוא לחנות צעצועים, תבחר מה שאתה רוצה. הכוונה כמובן שיבחר צעצוע שתיים. והילד מגיע לחנות הצעצועים ובוחר את כל החנות. ככה מתנהג השלטון א' בענייני צבא, הוא קונה הכל בכל מכל כל. הצבא המצרי הולך ומתעצם, לפי התחשיב שלי, לפחות 120 מיליארד דולר רק בהתעצמות צבאית, וזה קצת חסר בקופה במקומות אחרים שצריך כסף. וזה גם קורה בתחום האזרחי. הכל הולך על גדול, עיר בירה, הבירה. כבישים, הכבישים. אני אתן דוגמה. יש איזה כביש שמחבר בין הבירה הישנה לחדשה. כבר עכשיו סוללים אותו עם 10 מסלולים. נשמע קצת גרנדיוזי, אבל אתה יכול להגיד, תשמע, עיר בירה, שתי בירות, ישנה וחדשה, שיהיה תנועה נוחה, אפשר יהיה. בסדר, יש בזה איזשהו היגיון, קצת גדול, 10 מסלולים, אפשר גם אולי 6 בהתחלה, אבל הכביש הזה ממשיך אחר כך לים סוף, למקום שנקרא אין סוכנה. אין סוכנה זה אזור תעשייה, חיפה מינוס, מינוס, מינוס. גם תיירות? יש קצת תיירות. יש קצת תיירות, יש קצת מלון, יש קצת... לא, יש מפעלים. הכביש של 10 מסלולים זה עוד 60 קילומטר עם 10 מסלולים אין סוכנה. אין מקום לזה.
אין מקום כלכלי מראש להשקיע כסף בכביש אגרה, שעד שאתה תחסה את האגרה, של, או באגרה כל פעם אתה משלם לפי הנקודות, אלה שניסו מהעיר הבירה החדשה לעין סוכנה, עד שישלמו את העשר מסלולים האלה, אז אולי הנינים של אלה שהשקיעו יראו גרוש מההשקעה שלהם. זה לא, וזה לא הולך סתם, אני הבאתי דוגמה כבישים, מסגד, הוא בונה, המסגד הכי גדול. ככה, כמו שהיה בברית המועצות. זה, לא, כן, כן. כאילו, כל, הכל קולקטיבי ובלי הכל, לחשב הכל את העלות ותועלת. הכל כאילו שאין מישהו בצד עם עת ועושה חשבון אחד, זה לא משתלם, בואו נדחה את זה. לא, נראה ככה הכל, בואו נקנה. השנה אפילו חברות הפקה שמדפיקות סרטים ומוסלסלת, כן, הסדרות כן. הרמדניות, עברו לשלטון של הצבא, בשנה, שנתיים האחרונות. זאת אומרת, כאילו גם עכשיו קולנוע הם עושים, כן? קולנוע וסדרות. לגבי הרצועת עזה, משהו יותר קרוב אלינו. כן. המצרים, אני שואל את, לפני קודם לקסניה, המצרים רואה עדיין את עצמה כפטרונית של רצועת עזה, מה היחס שלהם לחמאס? קודם כל, הם בדיוק כמונו, אולי היו רוצים להיפטר מרצועת עזה, אבל הם לא יכולים. וכיוון שהם יודעים שהם לא יכולים להיפטר ממנה, אז כמובן שהם לא ייתנו לאף גורם זר להתקרב לשם ולפעול שם בעוצמה כזאת שאולי תאיים עליהם ועל ההגמוניה שלהם. אז הם חיים בככה, כן, אי רצון עם ההסדר הזה שקיים בינינו לבין הקטרים, כי אחרת הם יודעים שעזה תתפוצץ. למצרים אין כסף לממן את הפרויקט הזה. לסעודים ואמירתים אין רצון, יש להם כסף אבל אין להם רצון. אז יש לנו כרגע רק את הקטרים שהם מממנים את המשכורות של הפקידים של החמאס, ויש לנו גם את הטורקים שהם מעורבים שם ב... סליחה. אני אתחיל את המשפט מההתחלה. יש לנו את הקטרים שהם מממנים את המשכורות של הפקידים של החמאס, ויש לנו את הטורקים שמממנים פרויקטים ציבוריים, אבל זה ממש העברות פר, נגיד כן, לא יודעת, בנית קיר מבית חולים, אין לך כסף עבור הקיר הזה, ולא מימון גורף, כאילו כן, כך שהחמאס, אם רואה מזה, אז לא כסף רב, כאילו כן, גם לטורקיה עכשיו יש בעיות כספיות. מצרים וגם ישראל, אני חושבת, היו מעדיפות להשאיר את זה, כן, תחת החסות המצרית, ואנחנו ראינו גם באישור של ישראל, אפשר להתווכח עם ההחלטה הזאת, האם זה היה צודק או לא, אבל מצרים התחילה לראשונה להיות פעילה יותר באינפרוסטרוקטורה אזרחית בתוך הרצועה, להכניס מלט, להכניס מכוניות ורכבים גדולים, מסעיות עם כל מיני סחורות שלא נכנסו עד אז דרך מעבר רפיח. אני אישית לא רואה, או לא הייתי גם רוצה לראות מדינה אחרת מלבד מצרים, עם כל הבעיות שיש לנו, שהיא מתנהלת שמה. מצרים, בכל זאת ברמה צבאית, יש קשר טוב, יש קשר שהוא רב שנים ומבוסס, שאנחנו יכולים איתם לפחות להיות עם היד על הדופק, בוודאי שלא עם קטר או עם טורקיה או אף אחת מהמדינות האלה, שזה הציר המנוגד בעצם, כן? ציר של האחים המוסלמים. ועוד דבר אחרון על מצרים, אני חושבת שהיא רואה בחמאס את היורשת העתידית של הרשות הפלסטינית. זה לא תסריט רצוי. זה תסריט שהוא די, תסריט של בלהות של המצרים, אבל הם פרגמטיים מאוד, ואני חושבת שהם מבינים לאן העסק מתפתח בגדה המערבית. לכן הם שומרים, כמובן, כמו כל מעצמה מהסוג הזה, שומרים על הקלפים הפתוחים וגם על יחסים שפירים עם כל הצדדים, גם אם זה מרגיז לפעמים את אבו מאזן, בסדר, שיתרגז, שישתה מים, ככה הם אומרים, ובעצם ממשיכים עם, ככה, עם משחק העדין הזה שלהם עם החמאס. מה אתה רואה? כאן אני רואה כבר ממש דמות נגטיב, ממש הפוך, הפוך, הפוך על הפוך או הפוך אחד. אני חושב שהאינטרס הבסיסי של מצרים, האינטרס העליון של חזון אחרית הימים, זה שבאיזשהו שלב ישראל תפסיק להתקיים. זה מבחינת חזון הנביאים, שיום יבוא ויהיה. גם היום הם עובדים על זה, זו דעתי ועל זה אפשר לדבר. אבל בכל מקרה, עד שהיום הרחוק הזה יתגשם, יש להם עניין אסטרטגי שישראל תדמם ותהיה תוחלש עד כמה שניתן. זה התחיל תקף אחרי 56, אנחנו נסוגנו מסיני בלחץ מסיבי של אמריקאים,
וסוכם שיהיה הפסקת אש בינינו לבין מצרים. מצרים עשתה קונץ פטנט, אמרה בסדר, אנחנו שומרים על הסכמים, ובאמת אף עירייה או כמעט אף עירייה לא נורתה בין ישראל למצרים מ-56 עד 67. אבל הם הכניסו את זה, כוחות מה שנקרא פרוקסי לרצועת עזה, ומשם הכניסו את הפידאים והצמיחו את זה וכן הלאה. זה גם קורה אחרי 67, הרצועה, אם יש בה 100 כלי נשק, 90% הגיע ממצרים, או מתוך כוונה של השלטון המצרי, או לפחות בעצימת עין חזקה במיוחד של השלטון המצרי. כלומר, למצרים יש עניין שברצועה יהיה נשק, יהיה התקוממות, יהיה רעב, יהיה חולי, על מנת שהפצע המדמם הזה ימשיך לעולם ועד. זה האינטרס העליון שלהם. אם היו רוצים כמעט לפתור את הבעיה של המצרי, של הרצועה, יש בסיני עודף ייצור חשמל. מצרים מייצאת חשמל לירדן, בגלל שיש לה עודף ייצור בתחנות הכוח בסיני. היא לא מעבירה חשמל ברצועה, אני לא רוצה שהיא תיתן לה את זה בחינם. יש קו חשמל ממש עד רפיח המערבית, עוד שני עמודים, שישה חוטים, ויש חשמל קבוע תמורת השלום, סעודי, קטרי, לא משנה, אבל לא להיות יותר תלויים בדלק שישראל כן מעבירה ולא מעבירה בתחנת הכוח מג'עג'עת שאתה... אין, יש לכם חשמל, תעבירו חשמל לרצועה. אתם רוצים דלק, עושים צינור 400 מטר ומחברים את הרצועה עם דלק, הכל תמורת כסף, קש מזומן מיד מה שנקרא. אבל מצרים לא עושה את זה. היא דואגת שהעוני והרעב, וגם היום אני חושב, זה כבר קשה להוכיח, חלק נכבד מהנשק, אם עושים ספירת מלאי, מה יש היום ברצועה, זה נכון שאומרים שזה הברחות מלוב, בסדר, אבל להבריח דרך כברת ארץ של 1,000 קילומטר, מסעיות של נשק ותחמושת, מלוב נגיד, זה דרוש עצימת עין מאוד חזקה של השלטון המצרי, שמאפשר או לא מספיק מונע את הזה. ולכן המעורבות של מצרים ברצועה, יש להם אינטרס שהסכסוך הזה לעולם לא ייפטר, מתוך ראייה, מתוך מחשבה שזה יום יבוא ויעזור להם לעשות את החשבון הסופי, יום הדין שיגיע. ולכן אני מאוד מתנגד למעורבות שלה במסע ומתן. אני כתה, אמרתי וגם כמה הרצאות הסברתי את זה, לדעתי צריך להגיד לנציג המצרי, לתת לו בונבונירה הכי גדולה שיש. להגיד לו, תודה רבה, באמת, עזרת לנו מאוד. אנחנו ילדים גדולים, אנחנו יכולים לדבר עם החמאס לבד, דיברנו עם רשעים יותר גדולים, אנחנו דיברנו עם ערפאת. ערפאת הוא לא יותר גרוע מהחמאס, ודאי לא. אם דיברנו עם ערפאת והסתדרנו אותו איכשהו, הגענו לאיזה שהם הסכמות, לא הסכמות, לא משנה, הגענו. תודה רבה למצרים, אתם צד בסכסוך, בבקשה, קחו את הרגליים, תצאו. כל הניסיונות שלהם עד עכשיו, פילדלפי וכל מיני קונסים ופטנטים, בדרך כלל מחזיקים בין שבועיים לחודש. זה לא עובד. למה? בגלל שיש להם עניין שהעסק הזה ידומם מעתה ועד עולם, עד שיבוא יום הדין הגדול, והם יוכלו להתעסק איתנו בדברים יותר רציניים. קסניה, את רואה את זה באותה חומרה? לא, אני לא רואה את זה ככה, ואני יכולה להגיד רק דבר אחד. יש במצרים המון אנשים שלא אוהבים אותנו. אני חושבת שהרוב, כן? זה לא מפתיע, כן? כי אני הרי עוסקת במחקר של העיתונות המצרית. תשמע, גם אם אתה, אם היית קורא מדי יום את העיתונים האלה, גם אתה היית חש כלפי ישראל והיהודים, את מה שמרבית המצרים, כמובן שגם אנשי צבא הם חלק מהעם, איך הם לא יהיו בצד הזה, הם גם יזדהו עם זה. לצד זאת, אני חושבת שבתוהו ובוהו הנוכחי בוודאי, אני לא יודעת מה יהיה ב, אתה יודע, יום הדין, יום אל-קיאמה, כן, ודברים כאלה, אני לא יודעת מה הם היו רוצים ועל מה הם היו חולמים, אני לא נכנסת לתוך הלב שלהם, כן, אני יודעת שמבחינת האינטרס שלהם, מרצועת עזה מפריעה להם כמובן מאוד להוסיף על מה שיש להם כבר על הידיים. אתה דיברת על חולי ועל מסכנים ועל עוני, אז אני יכולה להגיד לך, זה מהיכרות אישית, המצב בסיני, בחלק הצפוני שלו במיוחד, במקומות רבים הוא יותר גרוע מאשר ברצועת עזה. הם לא רואים את הדברים כמו שאנחנו רואים מבחינת כמה יש תל"ג לנפש,
כמה בתי חולים יש, מה האפשרויות שיש שם. אני, אתה יודע, כשפירקו את הקיר הזה, שבעצם חיבר קיר דק יחסית, ב-2005, ועזתים יצאו למצרים, אני הייתי שם ממש במעבר הזה, ועברתי אפילו, כן, עם הפלסטינים שרצו לצד השני, ופלסטינית צעירה, עמדה שם בת 15, והיא כבר חזרה מרפיח המצרית, והייתה מאוד מאוכזבת, ושאלתי אותה, מה קרה, מדוע את מאוכזבת כל כך? והיא אמרה לי, תשמעי, חשבתי שיש שם חוץ לארץ, ויש שם אותה דלות ואותו עוני, אם לא יותר גרוע מאשר אצלנו. זה מה שאמרו גם הרופאים של מורסי, שהוא שלח אותם למשלחת הומניטרית שביקרו את עזה ב-2012, וכתבו על זה במסר עליון. אז אני לא חושבת שהם מודאגים מזה שיש שם עוני ורעב, מסיבות אחרות, כן? כי משטר טוטליטרי, אוטוריטרי, כן? הוא לא מודאג כל כך מרמת החיים של האזרחים, אבל... יש שני נקודות. קודם כל, המצרים לא רוצים לטפל בעזה. לא רוצים, ברור, יש להם מספיק על הידיים. למה הם צריכים את הצרות של אחרים, גם אם הם, נכון, בזמנו, סייעו בעצם יצירה של התופעה הזאת, שנקראת רצועת עזה. אוקיי. הם לא סייעו, הם היו הבלבטים הגדולים. כן, בסדר, הם היו בלבטים 19 שנים, כמה שנים אנחנו כבר היינו שם בלבטים מאז. כן, עבר קצת זמן מאז, בוא נגיד ככה, כן, הם שלטו שם 19 שנים, בסך הכל. ודבר השני, אני חושבת שרצועת עזה מטרידה בעצם מה שיש שם, הפוטנציאל הנפיץ שיש שם, זה מטריד גם אותם. אנחנו ראינו את הממש חרדה שלהם בשנים האחרונות, כאשר הייתה תקשורת בין חמאס לבין דאש בסיני, גם זה משהו שהם לא כל כך יכולים עם כל הצבא שלהם ועם כל עוצמה שלהם, לא יכולים בעצם כן להתגבר על הדאשים, למרות שהחלישו את כוחם קצת בשנה האחרונה. אבל בסך הכל אני חושבת שהם היו מעוניינים בהרגעה, הם יודעים שכמעט ואי אפשר להשיג את זה, בוא נגיד במצב של היום, ולכן כשאני נפגשת עם דיפלומטים מצרים כאן בישראל, אז גם מהם אני שומעת מין חוסר עונים, בסדר, אנחנו רוצים שהמצב יירגע שם, כן? אבל אנחנו במקביל גם לא רוצים לקחת אחריות על המקום האומלל הזה, כן? ואפשר לבוא אליהם בטענות ולדבר על הפאנרביזם ואיפה אחים ערבים, אבל זה לא משנה, כי אנחנו יודעים שלכל מדינה יש את בעצם כן, את המטרה שלה, המטרה שלהם לא לטפל בעזה. בגלל זה אין חשמל, בגלל זה לדעתי אין זה. אני מצטער, אני לא מבין את זה, למה הם יסרבו למכור חשמל בכסף מזומן? כי זה מחבר אותם לרצועת עזה, ואם פעם לא ישלמו להם, ואם הקטרים יריבו איתם ולא ירצו לשלם, זה מחבר אותם לרצועת עזה. סוגרים את הסוויץ'? לא רוצה, לא, ואז הם יאשימו אותם שהם כן מוכרים, לא מוכרים. ממה שאני שומעת, ממה שאני מכירה, הם פשוט לא רוצים כמה שפחות, וזה היה מאוד מאוד חריג השנה, כשהם הכניסו את המסעיות האלה עם מלט, זה היה מאוד חריג ולא אופייני, שזה לדעתי מצביע על איזשהו ייאוש שלהם ופחד, על כך שהלחימה של שומר חומות תחזור שוב. טוב, אני רק רוצה לציין עובדה, מדברים הרבה על הזליגה של הטרור מעזה לעבר סיני, מבחינה עובדתית, אם לוקחים וממפים על מפה את כל הפיגועים מאז שהתחילו פיגועים של איסלאמיסטים כנגד השלטון המצרי, אני לא מדבר פיגועים נגד אזרחים רוסים, מטוס או כל מיני כאלה, או נגד יהודים שמטיילים במדבר, אלא פיגועים מכווני מטרה נגד השלטון המצרי, ושמים את זה על מפה, כל הפיגועים, כולם, כמעט לא יוצאים לכאן, חוץ הם יוצאים מכלל אחד, הם מתרחשים מאלריש ומערבה. כל יתר סיני מעולם לא היה שום פיגוע. כלומר, הצבא המצרי מצליח בדרך פלא להכיל, למקד את הטרור נגדו בקוביה של בערך 30-30 קילומטר. ב-30-30 קילומטר האלה, מה שהוא עושה, הוא פשוט מוחק בתים, משטח אותם עד אפר, עוקר פרדסים, ומשתלט, וגם שם עדיין יש לו פיגועים. אמרתי, יוצא מהכלל, יש איזו נקודה אחת, ביר אל אבד, שזה לא כאן למקום לפרט, גם שם זה קצת זולג, אבל אין פיגועים באבו רודס, אין פיגועים באטור, אין פיגועים בקנטרה, מעולם לא היו. הצבא המצרי מתברר כשהוא רוצה, הוא יודע לתחם שטח, והוא אומר, כאן אין טרור. ירצה מי שלומר שיש להם עניין בטרור, אבל זה כבר עניין של ספקולציות. בכל מקרה, עובדתית, כל הטרור מתוחם מאלריש, דרום, אביר ג'בל ליבני, רפיח, משולש, או אני קורא לזה מרובע אדמים. קסניה, נושא של המים, אפילו אולי נכון להגיד, ההיסטריה
במצרים סביב המים וסביב השכל הזה באתיופיה. עד כמה זה משהו מלאכותי או שהם באמת פוחדים להישאר ללא מקור המים העיקרי כבר אלפי שנים של מצרים? אני חושבת שזה לא התחיל היום. כבר בשנות ה-80, אני פשוט עכשיו, בגלל שעוברת הרבה על העיתונים מהתקופה הזאת, אז אני רואה הרבה מאמרים שמתמקדים באיום הזה של מה יהיה אם פתאום האתיופים, ואז זה היה בגדר של איזושהי תוכנית רחוקה מאוד, האתיופיה לא הייתה מפותחת, לא היה להם כסף, הם לא יוכלו להרשות את זה לעצמם, אבל דיברו על זה כעל משהו שבעתיד עלול לאיים על משק המים המצרי. אני לא חושבת שהם נמצאים בהיסטריה ככה מיותרת, כן? כי אוקיי, הם הגיעו לעד הלום בלי שהם פיתחו תוכניות אלטרנטיביות של איך להתנהל במקרה שהאתיופים יוציאו את התוכנית שלהם לפועל ולא יהיה שום הסכם בהקשר של המילוי וכולי. עכשיו, אני לא מומחית ממש למשק המים, אני יכולה רק להגיד מפגישתי עם חברי הפרלמנט המצרי שהתרחשה ב-2016-2017, שלחו אותנו, אני וחבר הכנסת נחמן שי, היום שר לענייני תפוצות, היינו נציגים בזה נקרא פורום הפרלמנטים הבינלאומי, ה-International Parliamentary Union, ושם שלחו אותנו ממש עם תוכניות מוכנות של מה אפשר לעשות, במידה ומצרים מעוניינת, על מנת לסייע להם, לפחות להוביל מים לאותם כפרים נידחים, שהם עדיין לא מחוברים בעצם, כן, למים. פגשנו שם פרלמנטרים מצריים, קבוצה די גדולה, העברנו להם את התוכניות, היינו איתם בקשר זמן מה, ולאחר מכן, התקשורת פשוט נפסקה. אחד מהם, שכן היה מוכן לפחות להמשיך לשוחח, אמר לי שתשמעי, אנחנו מאוד אהבנו את התוכניות, העברנו את זה למומחים שלנו, גם הם מסכימים שזה דבר שיש מה לעשות. עד שלא יהיה מישהו למעלה, שיקח את ה... יקבל את ההחלטה האסטרטגית הזאת, שמשתפים את ישראל בכל מה שנוגע לפתרונות, כאילו כן, של משבר המים, וכבר אז, 2016 ו-17, עוד לפני שהאתיופים התחילו למלא את הסכר שלהם, כבר הייתה להם בעיה, וכבר היה להם משבר. אז המשבר שלהם נובע מכך שהתשתיות לא מטופלות, יש בריחת מים של עשרות אחוזים, מהצנרת פשוט, כן, אותו דבר אצל הירדנים. יש מחקרים מאוד מעמיקים על זה, של איגוד גופים בינלאומיים. מבחינת מצרים, כן. בניית הסכר היא קזוס בלי למלחמה? אני חושבת שמצרים לא במצב של לנהל איזושהי מלחמה היום. זה בעצם זה העובדה בשטח, הם לא במצב לנהל מלחמה, זה לא אומר שהם לא ינהלו אותה, כן? אבל אם מדברים על רציונל, המלחמה הזאת לא תסייע להם, המלחמה הזאת לא תציל אותם, ובטח לא תמלא להם את, את הנילוס מחדש. יש יותר מה להפסיד מהמלחמה הזאת, כי זה גם סנקציות בינלאומיות, במקרה שהם יהיו הצד התוקפן. וזה סכסוך עם שכן שהוא גדול ומשמעותי, ובעצם כן, מבחינת האוכלוסייה, מבחינת צבא, מבחינת יכולות, כמובן שמצרים כרגע עולה מבחינת יכולות צבאיות, אבל זה משבר שלא יביא אותם לשום מקום טוב, ולא ייתן להם הישגים. עכשיו, יש דעות שונות, ואני עוד פעם, אני לא מומחית לנושא הזה של מים ספציפית, אבל דיברתי עם מומחים, אחד מהם אתיופי, כן, שמתגורר בישראל, והוא נוסע כל הזמן להתייעצויות לשם, ומה שהוא אמר לי זה, תשמעי, כאילו, כן, אם המצרים היו נערכים לפחות 5 שנים מראש, 5 שנים מראש, היו מתחילים להיערך לעניין הזה שבעצם, כן, תקטן להם ההספקה של מי נילוס, הם היו יכולים להתגבר על המשבר הזה, עם עבדות יחסית לא גדולות, כן? זה טיפול בצנרת, זה טיפול בדברים אחרים, זה ייצור של מים, ניקוי של מים, התפלה ודברים אחרים שאנחנו עושים אותם, ואמירתים עושים אותם, וכולם עושים אותם. אבל הם לא עשו את זה, ועכשיו כן, הם נמצאים במצב מאוד מאוד מסוכן מהבחינה הזאת, שכבר עכשיו הספקה של המים היא מאוד לא סדירה, במיוחד אפילו אני לא אגיד כפרים, ערים, כאילו על מה מדברים רק על כפרים, גם אזורים רבים עירוניים הם נמצאים בבעיה. בנושא הסכר? טוב, אני חלוק על קסניה. למצרים אין שום בעיה אמיתית עם הסכר באתיופיה. גם אם האתיופים החליטו לסגור את כל השערים, דבר שהם לא החליטו, ולא לשחרר אף טיפת מים אחת מהסכר, מצרים לא תרגיש כמצרים את הבעיה. למה? הסיבה היא פשוטה. בימיו של נאסר, הוא בנה את הסכר הגבוה באסואן, שאוגר מאחוריו
134 מיליארד מטר קוב. ה-134 מיליארד מטר קוב אמורים ביסודם לתת פתרון למצרים לשנים שאין גשם או אין מים איזושהי סיבה בעולם. כמו בימי יוסף, שלא מזמן קראנו בפרשת השבוע. הסכר באתיופיה, גם אם הוא יסגרו אותו עד תום, הוא יכול, הרזרבואר שלו, בערך, אני לא זוכר את המספר, בערך 40 מיליארד מטר קוב. כלומר, גם אם יסגרו לגמרי, מצרים תתחיל להשתמש במים שמאחורי הסכר גבוה באסואן. כשהסכר באתיופיה יתמלא עד תום, אין מה לעשות, המים יגלשו וחוזרים להפיק כמו שהם היו בימי משה. כך שאין בעיה אמיתית למצרים מבחינת מים, אבל יש לה בעיה בהחלט אמיתית בכך שהיא בחסות הבריטים הפכה לאדונית הנער. היא נכסה לעצמה אחוזים ניכרים מימי הנילוס, לא בדין ולא בצדק. היא לקחת את רוב המים שזורמים אליה, נותנת עוד איזה פיסה לסודנים, וכל יתר מדינות אפריקה מקבלות פירורים מזה. והיא מאוד לא אוהבת שיש איזושהי מדינה באפריקה מתכחשת להסכם שעשו הבריטים, שהיא אדונית הנער, ואין לעשות בנער שום שינוי בלי הסכמתה. ולכן, למרות שאין שום בעיה אמיתית בהספקת מים למצרים, אני חושב שהיא תפעל, אבל זה עדיין לא אומר מלחמה תחת המילה מלחמה. אפשר לפעול בפיגועים, כמו סתם יש מדינה, כל מיני סיפורים בתקשורת, שבאיראן כל מיני פיגועים קורים, כל מיני מהנדסים נעלמים, לא יודע, אף אחד לא לוקח אחריות. אפשר לעשות פיגועים קלים, ככה שהאתיופים יבינו שצריך לא, צריך להיוועץ במצרים, ויכפו את זה עליה, או בטוב, או באמצעות קונץ פטנטים. כלומר, אפשר לעשות גם פעולה צבאית קטנה שלא משמעותה לפוצץ את הסכר. אפשר, מי שמתכנן סחרים וכן, אפשר גם לפגוע בסכר, גם בלי לפוצץ אותו. אם רוצים לעשות פעולה צבאית כזאת, ולא פעולה פוליטית של מוסד, כלומר, לפגע באיזה מהנדס, או רמזים כאלה, או בשליט, או בעוזר, כל מיני דברים כאלה שיש טוענים שזה קורה באיראן כל הזמן, כל מיני עיכובים של התוכניות הנלוזות של האיראנים לעשות אטום, אפשר לעשות אותו דבר גם באתיופיה. איזה שליטים יכולים פתאום להיעלם או להיות חולים, אני לא יודע מה. אבל אם רוצים בכל זאת לעשות פעולה צבאית, היה ניתן לעשות את זה בקלות, כל עוד מצרים טיפחה את הקשרים שלה עם סודן, היא הייתה בת ברית של סודן. עכשיו הייתה הפיכה בסודן, יש עכשיו שליט חדש. לדעתי, כל עד השליט הזה לא יתברג בכיסא, להתברג בכיסא של שליט זה שנה, שנתיים. הסעיף פעולה צבאית נגד אתיופיה, כרגע יורד מסדר היום אצל מצרים. זה לא אומר שהם לא יעשו, וזה עדיין לא אומר שיחסה להם אף טיפת מים, אבל הם לא רוצים שמישהו ממדינות אפריקה, גם כן ירים ראש ויעשה עוד איזה סכר ועוד איזה קונץ פטנט. זה סכנה מדי. עכשיו, לאחרית הימים, כרגע הסכר נועד לייצר אך ורק חשמל. אין תוכניות לייצר משהו אחר, ואז אותה כמות מים פשוט מגיעה רק באיחור, בדילי של שנתיים. בבוא היום, הסכר הזה גם יאפשר פיתוח של אתיופיה, ואז ישאבו מים מהרזרבואר. זה סכנה לאחרית הימים, אבל כרגע לא עוסקים באחרית הימים. אוקיי. אבל איך אגב, אני מסכים שמצרים יש בעיה במים, אבל לא עושה רושם שהיא נערכת. מאז שסיסי עלה לשלטון, הוא מגדיל את השטחים החקלאיים, אין לי כאן כרגע את הנתונים, אבל אפשר כמובן להמציא אותם, בכמויות מאוד נרחבות. הוא ממש מפתח שטחים רחבים, שכמובן זקוקים לעוד ועוד מים. כלומר, הוא לא מטפל בבעיה העיקרית. לא, גם היום הם לא נערכים. הם לא נערכים. לא שלא נערכים, כן, עושים כן, תוכנות כן, פיתוח כן. לאדמות חדשות, שלפני כן. זה היו מדבר. כן, גם עיר חדשה תצרוך מים. גם הבירה החדשה תצרוך הרבה לא, מים. לא, אז אותם כן. מים, אולי, אותם אלה ששתו בקהיר, שותים כן. את זה בבירה החדשה, זה אולי מתכזז. אבל הם מפתחים שטחים חקלאים נרחבים, וזה צורך עוד מים מעבר למה שצרכו מקודם, ולא אכפת להם. עוד נושא שאני רוצה ככה לחסות בקצרה, זה כן. עצם השלטונו של הסיסי. עד כמה הוא
מוצלח מבחינת העם המצרי, וכמובן, איך זה נזכר בעיתונות המצרית? תראה, העיתונות המצרית כרגע היא פחות חופשית מאשר הייתה בוודאי בשלהי עידן מובארק, אבל אפילו בימי מובארק המוקדמים, כן? כשגם אז הייתה חיזה, לפיתה ממש של השלטון, והשלטון הוא זה שמינה את האורחים הראשיים, ואנחנו יודעים את כל הדברים האלה. אבל אפילו אז אני עוברת לפעמים על רוזל יוסוף, על וואפט, ואני רואה שם דברי ביקורת ש... אין סיכוי שהם היו מתפרסמים היום בעיתונים המצריים, כן? אם יש ביקורת איפשהו, היא לא נשמעת דרך העיתונות. אז העיתונות, אנחנו משאירים אותה ככה רגע בצד. יש את הרשתות החברתיות, אבל כמו כל מדינה אוטוריטרית אחרת, גם המצרים למדו איך בעצם, כן, לטפל במתנגדים שלהם ברשת, ואיך לסכל אותם, ואיך למנוע מהם לפרסם את הדברים האלה ולהפוך לכוכבים. עד כדי כך שאפילו כוכבות טיק טוק, רקדניות, בטן ואחרות נעצרות, בגלל שהן הפכו לחזקות מדי מטעמו של השלטון. אז השלטון, קודם כל, מה אפשר להסיק מזה? השלטון דואג, דואג להישרדותו. שלטון מבין שנכון שאחרי כמה שנים של שלטון רציף של הסיסי, שכבר אפשר באמת להסיק איזשהם מסקנות, לא קרו ניסים ונפלאות. כן, יש כל מיני פרויקטים חדשים. כן, יש כל מיני אנשים שקיבלו את השכר בעקבות זה שהקימו את המשך של תעלת סואץ. אוקיי, יש עכשיו הרבה מועסקים בבירה חדשה. מצרים מייצרת מקומות העבודה, אבל זה בעצם כמעט ההישג היחיד, והיא גם לא משלמת מכסף שלה בעצם, כן? היא משלמת מכספי הסיוע שמקבלת מכל מיני מקומות עבור העבודה הזאת. אז מתישהו גם הפרויקטים האלה יסתיימו, וגם הכסף ייגמר, כן? ומה בעצם אז? אז אני חושבת שכל עכשיו אם אנחנו משווים את זה ככה, כן, עם תקופה של ברית ומועצות, קצת אביב, ואחרי זה שוב פעם חורף, אז אנחנו שוב פעם הולכים לחורף, מהבחינה של האחיזה, של ניסיון לשלוט. כמה שהשלטון מנסה לשלוט חזק יותר, ככה אנחנו מבינים שהוא יותר מודאג, בעצם, כן, להמשך יציבות במדינה שלו, המשך השליטה וכולי. אנחנו רואים את הדברים האלה מתפרצים פה ושם. פה ושם פתאום... הסיסי הוא מנהיג אהוד על השם? אני חושבת שאחוז התמיכה בו ירד בשנים האחרונות, לעומת מה שהיה ב-2013 ו-2014, אני ביקרתי אז במצרים, והייתה פשוט הילולה שלמה על שם הסיסי כל הזמן, בכל הכלי תקשורת, בכל הרחובות, כל הזמן, בלי סוף. עכשיו כבר אין את הדבר הזה, אבל, עוד פעם, כן, זה לא סקר וזה לא, זה יותר תחושות בטן ושיחות עם אנשים שמכירים אותם, גם אנשים העניים, גם אנשים שבעצם מצב שלהם לא השתפר בשנים האחרונות, להפך, כן, קורונה ודברים אחרים ואין תיירות, הם חשים שעדיין הם מעריכים אותו בגלל שהוא הביא להם איזושהי תחושה של ביטחון. אני הייתי משווה את זה לתמיכה בפוטין, ברוסיה, כן, גם העניים המרודים שהם חיים בכפרים נידחים, בערים קטנות וכולי, תומכים בו כי יש את הזיכרון הזה של שנות ה-90 הפרועות. אז מבחינת המצרים זה 2011 עד 2014, אלה הם היו, נגיד 13, אלה הם היו השנים הפרועות, כן, של פחד, האם הבת שלי תחזור בשלום, האם היא חוזרת מאוחר בלילה, האם יחטפו אותי בדרך לאלכסנדריה כשאני נוסע שם במכונית וכו', כן, אז הם מרגישים שטיפה טיפה מהביטחון קצת חזר להם, עכשיו זה הכל זה עניין של כאילו הגדרות, כן, סיסי ביטל את מצב חירום במדינה, למה הוא עשה את זה, האם כי באמת המצב כל כך השתנה, או שהוא היה צריך לתת משהו לעם, הנה, תראו, אנחנו הגענו להישגים. אפשר לראות את זה ככה, אפשר לראות את זה אחרת. אלה? אני גדרתי בתחילת השיחה, התקופה הזאת של עכשיו זה שנות ההתפכחות. כלומר, היו כל מיני מיזמים ופרויקטים, ועכשיו מגיע הזמן, מה שנקרא money time, להתחיל לספור את הכסף על השולחן. אם ניקח רק ארבעה כותרות מהמיזמים הגדולים, ונראה מה קורה, הדבר ראשון, תעלת סואץ החדשה. יצאו בכל תרועות, כולל ממש קולות של שיקורים, גם בתקשורת הישראלית, מהמיזם האדיר, תעלת סואץ החדשה, מדובר בתעלה 35 קילומטר, אנואר סאדאת עשה משהו הרבה יותר גדול, אנואר סאדאת הרחיב את תעלת סואץ מ-180 מטר ל-320, לאורך 170 קילומטר. מבחינת קובים, זה עולה פי כמה מכל מה שעשה סיסי בתעלונת הקטנה של ה-35 קילומטר. בכל אופן אמרו, יש תעלה חדשה, יש זה, ואז הוא שם יעד. תעלת סואץ עכשיו 5.5 מיליארד מכניסה, שמולי תקנו מניות, הוא פיזר מניות לעם.
שימו את הכסף אצלי, ואתם תראו 13 מיליארד דולר בשנה. היום, תעלת סואץ מפסידה מהקרן. כלומר, לכאורה בספרים, היא אמנם מכניסה 6 מיליארד. זה רחוק מאוד מה-13 מיליארד, זה סך הכל חצי מיליארד מההכנסות, אבל יש הוצאות שבחשבון אחר, שנגרמו בגלל תעלת סואץ, נזקים שהתעלת סואץ נגמרה. ולכן כל הפרויקט והחלום הזה של תעלת סואץ חדשה, תביא 13 מיליארד, ירד מהפרק. דרך אגב, לא הכל סיבות של סיסי, יש שינויים בשייט העולמי. היום אמריקה לא צורכת את הנפט מסעודיה, אירופה מקבלת גז מרוסיה. יש המון, אני לא רוצה לנתח, היום נוסעים דרך הכותב, לא צריך תעלת סואץ. מכל הסיבות האלה, הרעיון לעשות קופה מתעלת סואץ נכשל. עכשיו, לא רק זה, התעלת סואץ החדשה שלכאורה המליכה את מצרים כגדול הבנאים מאז ימי פרעה נכו הראשון, שבשנה הוא עשה את הפרויקט, עד היום, זה אפשר לראות בצילומי לוויין, הפרויקט לא גמור, עוד עובדים עליו, וזה זה נמשך, וכל פרויקט שנמשך, הוא כבר נמשך 6 שנים, תעלת סואץ החדשה, 35, לא גמור, בגלל החיפזון לצאת מהר עם זה. היה רעיון נוסף, פיתוח אזור התעלה, כלומר, לקחת את כל אזור תעלת סואץ, בעקבות תעלת סואץ שתכניס הרבה הכנסה, אז נבנה ערים חדשות ותעשיות וכן הלאה. מעט מאוד מזה יצא לפועל, וגם מה שיצא לא ממריא. לדוגמה, בנו עיר חדשה, ישמעאלי החדשה, בסיני, בצד השני. בעיר הזאת היא אפילו חתול אין. למה? היא עומדת על עומדה, באמת הוקמה, אבל אין תושבים. ואני לא רוצה לפרט, גם המיזם הזה הלך. היה מיזם גדול תיירות. שנות השיא בתיירות היה בסוף ימי מובארק, 2011-2012, זה הכניס בערך 12 מיליארד. המצרים כמו המצרים אמרו אחד, אם זה מכניס 12 מיליארד עם איקס בתי מלון, נעשה דאבל את הבתי מלון, אז יהיה לנו 24 מיליארד. היום התיירות מתה, גם קצת קורונה, לא קצת, הרבה קורונה, אבל לא רק קורונה, גם לא היה שום סיבה לעשות דאבל את מה שהיה ב-2012, לעשות דאבל. אני כאן הבאתי דוגמה אחת מהצילומים. אני עוקב, איך אני יודע מה מצליח, מה לא, אני לוקח פרויקט תיירות, זה בעין סוך, לדביה. אזור תיירות, כן. רואה תיירות, ואני סופר מכוניות במגרשי חנייה. ב-2011, באותו מלון בדיוק, אפשר לספור, כל ילד יכול לספור את זה. יש כאן את המכוניות, יש כאן 105 מכוניות. היום יש 5 מכוניות. אז זה ברור שכל החלומות לעשות כסף 24 מיליארד, או לא יודע, היום אין, לא רק שאין את ה-12, אני לא יודע אם יש את ה-4 מיליארד, קשה לי ללמוד את זה. עכשיו, זה לא רק אין סוכנה שזה איזה בית מלון לאנשים שאוהבים שיזוף. אתר התיירות כמו הפירמידות, אני סופר את האוטובוסים, כמו מה שהיה לפני כן. אין, אין. טוב, וקורונה, כאילו, זה אובייקטיבית? לא, לא, גם לפני הקורונה, אני מדבר שנים לפני שעוד התחילה הקורונה. העסק לא עובד. אני לא רוצה למנות, סך הכל, הרבה פרויקטים לא ממריאים או לא ממריאים מספיק, ואז יש עיר הבירה החדשה. עיר הבירה החדשה, חלקים ממנה כבר עומדים על תילם מזה 3-4 שנים. מה יש מבנים גמורים לגמרי, שמה שנקרא מפתח בפנים. בכל העיר החדשה, למעט עובדים שבונים אותה, אין איש. למה? אני לא יודע. אבל עומדת עיר חדשה, שתיבנה, היא תהיה יפהפייה מבחינה ארכיטקטונית, אין בה נפש. באיזשהו שלב, כל אלה שהשקיעו כספים יבואו ויגידו, רבותיי, שמה שמתי את הכסף? זה לא רק, הכספים של הפיתוח במצרים, זה לא רק תרומות מסעודיה כתב את זה, זה משקיעים בעולם, שבאו לעשות ביזנס, אמרו, אני השתתף בסלילת כביש לזה וזה. ואני, עם הכביש הזה, וזה כביש אגרה, כמו שאנחנו עושים את כביש אגרה, כביש 6, היזם מקבל זיכיון לאיקס שנים לספור כסף. טוב, אני חושב שקיבלנו סקירה של המצב העדכני במצרים. אני רוצה להודות לאלי דקל ולקסניה סבטלובה. שוקרן גזילן. תודה רבה, שוקרן. אוקיי.